אפשר פגר ממנה שיש לבעייתי בגלל שאני חרש. אבל למה אני קורא, אני לא שומע, אבל אני קורא שפתיים של אנשים מרחוק. אתה מבין איך גדול? שפוגע. אמנם אני חרש, אבל אני קורא שפתיים. היום זה הולדת של מיכלי, שם גדול, שם חזק. אבל שאני ארד מיכלי מול זכוכית, תחסרי איך גדול. תחסרי. באנרגיות חיוביות. אני הגעתי למעמד של השיר. הייתי אני ועכשיו אני השיר. אני רוצה שיהיה משרתות, שיהיה ספונג'ה, שיכינו לו ארוחת מלכותית, עם 8 ביצים. שם חזק. חזק ואמץ איך גדול, חזק ואמץ. הלו, הסנסר. כן, אתה שומע? אני רוצה לעשות היום לאח גדול תרגיל מוחות. כן, אני רוצה להתעלת במוח שלו. אל תדאג, הסנסר, הכל יהיה בסדר. סיר חזק. להתראות, תהיה רגוע. אני אתקן אותך. להתראות הסנסר, להתראות. תודה לכם, תודה לכם.